ואני מציע שנפתח בסקירת הממצאים. מתן פלג, אם תרצו, בבקשה. בוקר טוב, תודה רבה לכולם, ליושב-ראש הוועדה, חבר הכנסת אמיר אוחנה, חבר הכנסת יעקב חסון, חבר הכנסת אייל בן ראובן, תודה רבה לכולם, תודה רבה לכל החברים מהארגונים השונים שרגע גם בעזרת השם ידברו, שעזרו לנו בליקוט הממצאים והמידע. אני מקווה שיגיע בהמשך עוד בחור שעד עכשיו מתוך פחד וחשש לא הופיע, אבל הוא גורם מאוד משמעותי בכתיבת הדוח ובליקוט הממצאים. אבל אני בינתיים יתחיל. קודם כל, לגבי ארגון בלדנה, מבחינת הגדרה בראשי העמותות, אז הגברת ערכי הדמוקרטיה, הפלורליזם והסבלנות בחברה הערבית בכלל ובקרב בני הנוער בפרט, קידום עידוד ופיתוח כישרונות, יצירה ואומנות בקרב בני הנוער הערבים, טיפוח הזהות והתרבות הערבית אצל בני הנוער והצעירים, זה מה שכתוב אצלם. אני רק רוצה לומר לפני כן שעל פי סעיף 46 לחוק העמותות, עילת פירוק העמותה היא פעילות העמותה מתנהלות בניגוד לחוק, למטרותיה או לתקנונה. אופיו של אותו ארגון בעיני פרופיל חדש, שזה גם ארגון שמקדם סרבנות בחברה הישראלית, מבחינת פרופיל חדש איך הם רואים את בלדנה, ועוד רגע אנחנו נראה איזה מההגדרות יותר נכונות, פועל משנת 2005 לסיכול תוכנית המדינה להכיל שירות אזרחי חובה על אזרחים פלסטינים בישראל. הארגון מוטרד ממבצע הגיוס המגזרי ומן המעמד השונה לא זוכים הדרוזים והבדואים ומאחוזי הגיוס העולים באוכלוסייה הערבית הנוצרית להתגייס. ככה רואים את זה בפרופיל חדש. כמובן שזה לא מה שרשום בראשי העמותות, אבל זה מה שאמרו, וזאת למעשה כמעט, לכן אנחנו קוראים גם לוועדה לקרוא לראשי העמותות ולמשרד המשפטים לשקול לפרק את העמותה. אני רוצה לתת לכם דוגמה. קודם כל, לגבי העדה הדרוזית, זה דובר הרבה בלדנה בדלית אל-כרמל, כי מה שעכשיו אני מראה לכם זה תרגום של הפוסט. כל החומרים שאנחנו מביאים כרגע הם חומרים גלויים, הם נמצאים, הם מתגאים בזה. בלדנה בדלית אל-כרמל קיים סמינר הדרכה לתיכוניסטים דרוזים. ההדרכה כללה דיונים אודות זהות הדרוזים ושטיפת המוח הציונית שהרחיקה את הדרוזים מהעם האמיתי. התלמידים נלקחו לשיעור ערבי לשעבר, שם סופר על מעשי טבח ונכבה וכביכול. אנחנו רואים פה מגמה של האדיר סרבני גיוס דרוזים ולהפוך אותם למעין כוכבי תרבות. אלף ברכות לסרבן השירות החובה הצבאי תימור סלמה. תימור הודיע, לעולם לא אשרת בצבא הכיבוש ולא אלחם בבני עמי. סרבן שירות החובה הצבאי יישב בכלא 60 יום. האשמה התחמקות מהשירות הצבאי המוטל על הצעירים הדרוזים הפלסטינים. אותה מגמה בדוח, כמובן יש דוגמאות נוספות. אני פה רק מראה על קצה המזלג. אני רוצה לקחת אתכם גם לאתר בשם אל-ערבי אל-ג'דיד, שמדבר על ארגון נוסף בשם אורפוד, עוד ארגון שממוקד בנושא של המגזר הדרוזי, ארגון שמפעיל אותו עורכי דין וכל מיני פסיכולוגים וכל מיני אנשי מקצוע שמנסים גם לקדם את הנושא של אי-גיוס של דרוזים לצבא, והם עובדים ביחד עם בלדנה, הם עובדים במשותף, הם עובדים הרבה מאוד ביחד. בדוח כמובן יש הרבה דוגמאות. באופן ממוקד, בנושא סירוב, שירות החובה מוטל על נערים דרוזים, מקיים עם עמותת בלדנה ב-16 לינואר 2016, זה לא דברים משנים, סמינר משותף. הנושא הזה, וכמו שכתוב למטה, התנגדות לגיוס לצה"ל ולשירות לאומי. הם אומרים את זה בצורה גלויה, הם לא מפחדים, הם מתגאים בזה. ובינינו יש עם זה בעיה חמורה, בעיקר כשהציבור הישראלי שאינו דובר ערבית הוא לא מכיר את זה וזה לא מגיע לתקשורת, ולכן המגמה הזאת מתגברת. אני רוצה להראות לכם, אגב, באמת פה, כמו שאמר חבר הכנסת אמיר אוחנה, עורך דין במקצועו, סעיף לחוק העונשין 109, מי שיסית או שידל אדם החייב בשירות בכוח מזוין שלא ישרת בו או שלא יתייצב לפעולה צבאית, דינו מאסר 5 שנים. והפעילות פה היא ממוקדת למגזר הדרוזי. מבחינת פעילות בבתי ספר, אנחנו גם רואים אותם, עכשיו אני עובר לנושא של פעילות בתוך בתי ספר מוכרים. בלדנה ותנועת התנדבות בדיר אל-חנה. בדיר חנה התקיים סמינר בנושא השירות האזרחי, במסגרתו התקיימה שיחה על רקע ההיסטורית לשירות ואיך מתנגדים
לשירות הלאומי. זאת אומרת, זה מה שקורה בתוך בתי הספר שאנחנו מממנים כמשלמי המיסים. זה דבר בעייתי מאוד בפנינו. אני אקח עוד דוגמה אחת, כמובן בדוח יש הרבה. המדריכה מקיימת סמינר בחטיבת ביניים, בפרט טייבה, מפגש לחיזוק הזהות והשייכות הפלסטינית במסגרת תוכנית מנהיגות צעירה. גם בעניין הזה אני רק רוצה להסב את תשומת לבכם, מה שנקרא סעיף המרדה, סעיף א' ב-133 לחוק העונשין, פרק ח', פגיעות בסדרי המשטר והחברה, המרדה, מעשה המרדה, להביא לידי שנאה, בוז או אי נאמנות למדינה או לרשויות החוק. אנחנו רואים, וגם בהמשך, להסיט או לגרות את יושבי הארץ שינסו להשיג בדרכים לא כשרות שינויו בדבר הדין. בכל אופן, אנחנו רואים פה ממש ניסיון לקחת אזרחים, בני נוער, שאנחנו רוצים שישתלבו במדינת ישראל. אין שום סיבה שהמגזר הערבי לא יהיה משולב בחברה הישראלית, שלא ישרתו בשירות לאומי, שיתגייסו לצה"ל. ופה אנחנו רואים ארגון שפועל ממש בתוך בתי הספר עם חטיבות ביניים, קטינים, כדי לשכנע אותם לא לעשות את הדבר הזה. אני רוצה להראות לכם עוד משהו. אני מניח שבגלל הסלייד הזה, שנמצא גם בדוח, חבר הכנסת מהרשימה המשותפת בחרו לא להגיע. אנחנו רואים פה, ב-30 באפריל 2017, כן, לא לפני הרבה זמן, בל"ד נערכה סדנאות סביב ההתנגדות לשירות הלאומי והגיוס בבתי ספר. זה בכפר כנא. איימן עודה, חנין זועבי, יוסף ג'בארין ומסעוד גנאים, כלומר, אותה תנועה, אותו ארגון בלדנה שבא לשכנע בתי ספר, הוא גם מקבל חיזוק מחברי הכנסת. ואנחנו כמובן לא יכולים להתמודד עם זה לבד בתור ארגון חברתי, בתור תנועה חברתית, לא אנחנו ולא היושבים המכובדים פה מהתנועות בני המיעוטים הנוספות הציוניות, דרוזים, נוצרים, בדואים. עוד פעם, חבר הכנסת עודה, אנחנו רואים אותו מאחור, זה כמובן הלוגו של בלדנה, הוא מרצה שם, זה רוח גבית שהם מקבלים, וזה בינינו, זה פעילות שמחבלת ביכולת ההשתלבות ומונעת מהמגזר הערבי להשתלב בחברה הישראלית. הסלייד פה הוא טיפה נמוך, אבל טיפה הפונט הוא קטן, אבל אני רק אסב את תשומת לבכם שהכספים שהארגון הזה מקבל הם כספים זרים מממשלות זרות, ובראשם האיחוד האירופי שהעביר לארגון הזה מעל 2 מיליון שקל. כלומר, התופעה הזאת של ארגון בלדנה היא לא תופעה אותנטית. היא תופעה שהכוח שלה והכסף שלה והפוליטיקה שלה מונע מממשלות זרות. אנחנו מאוד מודאגים מהדבר הזה, בכלל מהעובדה שאיזשהו גוף שפועל לאי השתלבות בחברה הישראלית מקבל כספים ממשלות זרות. אני לא חושב שמישהו היה מקבל את התופעה דומה במדינה אחרת, אם נניח עכשיו ממשלת ישראל הייתה מממנת ארגון פלים. חתרנות מדינית. כן, נכון, חתרנות מדינית. אז לכן אני לקחתי פה רק מהדוח באמת דוגמאות קטנות, ובדוחות יש הרבה יותר חומרים ודוגמאות שאתם יכולים להשתמש בהם. אז זהו מבחינתי, אנחנו מאוד מקווים שתפעלו בנושא. הנושא הזה הוא מאוד מאוד חשוב, בטח עכשיו כשלצערי הרב ראינו עוד הפעם כמה הקשר שלנו עם העדה הדרוזית הוא קשר חם ודם ואהבה וחיים, והקשר שלנו עם בני המיעוטים שמשרתים בצה"ל. אנחנו רוצים את ההשתלבות הזאת, ואנחנו רוצים שהמגמה הזאת תיפסק, בטח כשחברי כנסת נותנים לזה רוח גבית. תודה רבה. תודה לך.